מקורונה בארץ חזרו לשגרת חיים מלאה. וכשזה לא קרה, המשיכו להפחיד. תכף נאלץ לבחור את מי להנשים. או טיפול או התערבות, אנחנו נשענים על העיקרון. אודי, כל הכבוד. תמותה מקורונה, או שרק דחינו אותה לאחרי הסגר. הסגר לא מביא רק לעלייה באבטלה. לכן, וכשתבקשו מאיתנו זמנית לא לחבק את סבא וסבתא